بكم المشاهدين والمشاهدات الأعزاء. وجه الحاخام يعقوب نجين من القدس رسالة إلى المواطنين العرب في البلاد عامة، وبالذات إلى أفراد الطواقم الطبية العرب الذين يعملون في المستشفيات والعيادات والمراكز الطبية في شتى أرجاء البلاد. في هذه الرسالة شكرهم على عملهم المتفاني وعلى إنقاذ حياته بعد تعرضه لجلطة دماغية. جاءت رسالة الحاخام من القدس بعد انتشار مقطع فيديو لحاخام آخر اسمه مئير شموئيلي، الذي قال أن أفراد الطواقم الطبية العرب يريدون قتل اليهود والتسبب بإعاقات لهم. الحاخام نجين ينضم إلينا الآن في بث حي ومباشر عبر الزوم. مساء الخير الحاخام يعقوب نجين، عرف توب. مساء الخير، كيف حالك؟ الحمد لله. طيب אנחנו עכשיו ננהל את השיחה בעברית. הרב יעקב נגין, בוא תסביר לאנשים מי אתה. כן, שלום, שמי יעקב נגן, אני רב בישיבה וגם מנהל של מרכז בין דתי אור תורה. כן. שעיקר העבודה שלנו הוא לראות שחיבורים בין עם היהודי בדתות השונות כדי להרבות אחווה ושלום בינינו. כבוד הרב, למה החלטת לצאת ולפנות לחברה הערבית בכלל ולרופאים, לאחים ואחיות הערבים שעובדים בבתי חולים בכל הארץ? למה החלטת לצאת ולדבר אליהם וללבם דווקא בתקופה הזאת? כן, קודם כל, אחד מהנושאים החשובים ביותר לחברה הישראלית זה דו-קיום אמיתי בין יהודים וערבים. צריכים לשאוף לא רק שיהיה סבלנות, שנסבול אחד את השני, אלא שנביא ברכה אחד לשני. ובתוך הסיפור הזה, בעיניי מגדל אור של תקווה, זה צוותי רפואה בבתי חולים. אני לא מאחל לאף אחד להגיע לבית חולים, אבל בתוך בית חולים שרואים את השיתוף פעולה בין הרופאים היהודים והערבים, וגם בחדר המתנה תפילות של היהודים והערבים ביחד, זה מלמד שאפשר דו-קיום אמיתי. ובקורונה כמה אנשים הצילו צוותי רפואה, ואני בעצמי הייתי לפני שנה וחצי, היה אירוע מוחי בבית חולים הדסה, החזירו לי את החיים וטיפלו בי במסירות. כן. ערבים ויהודים כאחד. אז יש לי הכרת הטוב עמוקה, ואלו שדיברו דברי שקר על הרופאים, זה מחלל את הקודש. אז חייבים למחות. אתה לא חושש לצאת ולהגיד את הדברים האלה דווקא בעת הזו שאנחנו חיים ורואים בעוצמה של המלחמה? זה הזמן שהכי צריך להגיד את זה, בזמן של משבר. זה הזמן שהכי צריכים אחד לשני, ורציתי גם להודות. אני חושב הרבה רואים כמה שהציבור ערבי ישראל מנהגים באחריות בתקופה הקשה הזאת. ויודעים כמה מורכב עם הזויות, והמנהיגים והציבור מנהגים באחריות, ובשם רבים רצינו להודות, ושאנחנו בספינה אחת ביחד, וביחד, וצריכים אחד את השני, ומתרגש מאוד נגד שקרים שהציבור מתנהג באחריות גדולה. כן, את הסרטון שאתה מופיע בו פורסם לפני כמה ימים באתר פאנט, שאתה פונה לאזרחים מהחברה הערבית. איזה תגובות קיבלת מאז שפורסם הסרטון? כן, בתוך ה... כן, איזה סוג של תגובות מהאנשים? מה אמרו לך אחרי שראו את הסרטון שלך? אני חושב, אנשים בתוך הציבור, אנשים מאוד שמחים שמישהו דיבר. אני חושב שצריך להבין, רוב הגדול, גם הציבור הערבי וגם הציבור היהודי, אנשים שרוצים לחיות ביחד בשותפות ובשלום. ואסור לנו קיצונים להצית אותנו אחד נגד השני. אז הרוב הגדול
יהודים, גם רבנים אחרים. יש קבוצה של רבני בית הלל, זו קבוצה של מאות רבות של רבנים, כן. והם כתבו מכתב שביקשו שישלח לכל אנשי צוות רפואי של ערבי ישראל, גם במחה חריפה. אבל הבעיה שעושים אדם הזוי, להסית את האנשים אחד נגד השני. אבל אנחנו, ערבים ויהודים שרוצים את הדו-קיום, את האחווה, אנחנו הרוב הגדול, ולכן ככה אני גם מגיבים עליי, גם בציבור היהודי. ששמחים שאנשים מוצאים את הדרך למחות נגד דברים שמפרקים את החברה. כן. יש ציבור שאתה ביקשת להעלות אותו ולדבר עליו, על אח ערבי מהצפון. מה הסיפור איתו? כן, אז חלק אני מגיש שאחת מהבעיות בין הציבורים שלא באמת מכירים את הזהות המוכחת של שני. זאת אומרת, התקווה הגדולה של הזהות, יהודי לעומת ערבי, או יהודי לעומת מוסלמי נוצרי, שיהיה אפשרות לחבר בינינו. אבל כדי שיחבר בינינו, צריך להכיר אחד את השני. אז למשל, עם שייח רפאל מנצרת, עשיתי סדרה של פודקאסטים על 5 עמודי האסלאם, על כל אחד מהעמודים, שהדה, סלאח, רמדאן, לראות בתוך שיחה, להסביר לציבור היהודי, להכיר, וגם לראות כמה דברים דומים בין הדתות של אברהם אבינו. למשל, בפרק על שהדה, אני סיפרתי סיפור מאוד מרגש על אח ערבי בבית חולים בצפת, שבתקופת הקורונה הוא הבין שהיהודי הולך למות מהקורונה, וידע שכמו מוסלמים אומרים שהדה, גם בלידה וגם לפני המוות, יהודי אומר שמע ישראל, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ממש מאוד דומה לשהדה, ועזר לו להגיד את השמע ישראל. זה כל כך יפה לראות מקומות שאנחנו שותפים בדבר גדול, אלוהים אחד. בקוראן, בסורת 29, כתוב שמדברים עם אהלו כיתב, עם הספר, תגיד להם אלוהינו ואלוהיכם אחד. הבעיה אנשים לא חווים את זה בלב. מה שיש בספרים הקדושים, גם בקוראן, גם של היהדות, להבין, זה לא שיש אלוהים של המוסלמים ואלוהים של היהודים. כן. יש אלוהים אחד, והוא אוהב את כולנו, ועליו כולנו מתפללים, וחייבים להגיש את זה בלב. אז אני למשל מאוד אוהב להתפלל יחד, יהודים ומוסלמים ביחד. הכיוון למקומות שונים, לאל-קודס, ירושלים או למכה, אבל בסוף הלב מכוון, הכוונה לאותו מקום, לאותו אלוהים. כן, שאלה אחרונה, כבוד הרב, אתה חושב שיהיה כאן יהיה לנו יותר טוב ביחד, ערבים ויהודים? אדם דתי צריך להיות אמונה גם בעתיד. אני מרגיש שהמלחמה הנוראית הזה, ובסוף ייבנה משהו טוב יותר. אבל לפני המלחמה כל כך רבו אחד משני, גם בתוך הציבור היהודי, וגם הרבה כאב לכל הציבורים. אני חושב שהמלחמה מלמד אותנו שאנחנו בשנאה אחת וצריכים אחד את השני. וגם אני חוזר, אני שומע את רבים מאוד שמים לב, חוץ מכמה קיצונים, כמה שציבור ערבי מתנהגים באחריות ומבינים מהחורבן של המלחמה, אינשאללה, בעזרת השם נבנה חברה טוב יותר עם שותפות, לבנות עתיד למען כולנו ביחד. אל-חכם יעקוב נגן, שוכרן ג'זילן לך, תודה רבה. כן, מה סלמי, שוכרן, תודה. ومن القدس ننتقل إلى جارتها أبو غوش. ما هي وسيلة الإعلام الأكثر تأثيرا؟